ערב טוב, לאור האירועים האחרונים בגזרה ובכבישים אנחנו מרגישים, אנחנו תושבי גוש היישובים, יקיר, נופים, ברקן, קריית נטפים, רבבה, מרגישים שכל נסיעה פה בכביש היא כמו רולטה רוסית. אנחנו מסתכלים ממינה ושמאלה כל רגע מאיפה תבוא האבן. אנחנו לא יכולים לנסוע עם הילדים שלנו בכבישים בבטחה. אנחנו בעצמנו, כשאנחנו נוסעים, אנחנו כל הזמן דרוכים. החלטנו שאנחנו לא יכולים להישאר בבית, בערב, בספה, בסלון, לתת למצב הזה להימשך. הצבא לא עושה מספיק, המועצה לא עשתה מספיק, ואנחנו בתור התושבים לקחנו אחריות, יצאנו, יוצאים לכאן ערב ערב, כל יום שיש זריקת אבנים, אנחנו יוצאים החוצה, נותנים את הנוכחות שלנו פה. בעקבותינו הצבא הולך וחוסם את הכניסות לכפרים, מה שהם לא עשו לפני, זה נותן את ההד שלו. התושבים כבר בבית לא מוכנים להישאר ואדישים למצב הזה. אנחנו נמשיך עד לאפס אירועי טרור. אפס אירועי טרור, אנחנו לא נקבל אפילו אבן אחת. זהו, מבחינתנו זה...